היום י"ב טבת תשפ"ב. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. עכשיו אנחנו הגענו לפרק אחרון של ספר יצירה, ויש קצת איסוף של יסודות שלמדנו במהלך כל החודשים האלו. ואם נספיק, יש גם איזה, כן, שלום ורחבה, יש קטע של מהזוהר הקדוש, שממש עושה לנו את הצד הבא עם מהמשנה האחרונה של המסכת. טוב, אז בואו נתחיל פרק שישי של ספר יצירה. אלוהים שלוש אמהות אמש. וסיכמו את שלושת האמהות, ויצא מהם שלושה אבות. טוב, אז כל אחד יודע שמעל האבות יש את האמהות, והם אוויר, מים ואש. אז יש את האותיות, א', מ', ש'. והאותיות האלו, כל אחד הוא השורש, הוא מבטא יסוד, יסוד של היקום, האוויר, המים והאש. והוא מעבוד תולדות, כפי שלמדנו, מים, אש ורוח זה לא רק המציאות הכימיות או פיזיקליות של הדברים האלו, אלא הן מייצגות את הפנים השונות של המציאות, כאשר התבנית הבסיסית יש הפכים, האש והמים, ויש את הביניהם שזה האוויר. ומעבוד תולדות, והיסודות האלו, לפי החיבורים ביניהם, האיזונים ביניהם, ומה שהם מבטאים, זה יוצר תולדות. שלושה אבות ותולדותיהם, ושבעה כוכבים וצבאותיהם, ושניים עשר גבולי אלכסון. אז השפה העברי בנוי על שלוש קבוצות, שלוש אמהות, שבע כפולות ושתים עשרה פשוטות, וחוזרים על השלושת הקבוצות האלו, וכל אחד מקבל איזה מאפיין. בשלושת האמהות זה הכי פשוט, האש, מים והרוח. בשבע, מתוך האפשרויות, בחרו את השבע כוכבים, 12 הגבולי אלכסון. וראיה לדבר, עדים נאמנים, יש עדים נאמנים, יש עדים שמבטאים את האמיתיות האלו. עולם, שנה ונפש. השלוש, השבע והשתים עשרה יתבטא במרחב של עולם, יתבטא בשנה וגם יתבטא בנפש. זאת אומרת, הכל חזרה על מה שלמדנו. חוק 12 ושבע שלושה, אוקיי? ופקדן בטלי וגלגל ולב, ושלושת המילים האלו נדבר עליהם במשנה ג' ש... ייתן לו קצת יותר מידע מה זה הטלי, מה זה הגלגל ומה זה הלב. שלוש אמהות אמש, אוויר, מים, אש. שוב פעם, אנחנו בעצם מסכמים את כל הספר. אש למעלה ומים למטה. בוודאי זה בחוויה שלנו, השמש הוא למעלה בשמיים, ואנחנו... והכוכב שלנו נקרא הכוכב הכחול, ששוכחים לפעמים, אבל שלוש רבע כדור הארץ מכוסה במים. ורוח חק מכריע בינתיים. וסימן הדבר, האש נושא את המים. האש נושא את המים, האש, החום של האש, הוא מלא מים למעלה, נכון? השמש מאיר על המים, וזה... יוצר מציאות של עדים שעולים למעלה. ושוב פעם, אם אנחנו עדיין מדברים וחוזרים על יסודות, שלום ברוך הבא, על האלף ממשין, יש גם כן את הניגוד הזה, הניגוד בין האש ומים הוא גם קשור לצלילים שלהם, המם דוממת והשין שורקת, שלא רק האות ואת יסודות שמייצגים, אלא אפילו הצליל, ומביא אותנו להפכים. וכזכור, ראינו את המיוחס לרייביד, שציין כבר, שמה שכתוב בספר יצירה מם דוממת, מגלה סוד של מה זה כל דממה דקה,
בסיפור של אליהו הנביא, שכל דממה זה כמובן לא שקט, אלא כל דממה, וכל דממה זה צליל, ואיזה צליל? את של המם. א', אוויר, רוח, חק, מכריע בינתיים. אוקיי, אז זה מבנה התשתית, שתי הפכים ואת המכריע ביניהם. עכשיו, דיברנו רבות על עולם, שנה ונפש, וכל אחד יש איזה נקודה שתמיד בכל דבר יש את הנקודה. מה הנקודה הפנימית של כל דבר ודבר? בסוף הנקודה הכי הכי פנימית זה את האלוהות, ריבונו של עולם. ובעולם שלה ונפש כל אחד יש נקודה, יש שלוש בעולם שלה ונפש, יש שבע בעולם בשנה ונפש, וגם יש 12 בעולם בשנה ונפש. אבל תמיד מגיעים אלה אחד. והאחד בכל אחד תלי בעולם כמלך על כיסו. התלי, היית שזה הכי מסובך משלושת נשאיר אותו לסוף, התלי הוא כאילו המלך על העולם. גלגל בשנה כמלך במדינה. לב בנפש כמלך במלחמה. טוב, על הלב הכי קרוב אלינו, להגיד שדיברנו על נפש, ונפש בספר יצירה זה גם המקום הנשמתי של האדם, היצרים שלו, הטוב ורע בתוך האדם, אבל גם הגוף של האדם. נכון, אנחנו בדור של גוף נפש שמבינים שזה מלאכותי לחלק בתוך אדם אחד שיש את הגוף שלו ואת הנפש שלו. יש איזו הוויה שלמה שמכילה את שניהם. ולכן כאשר ספר יצירה כותב נפש, ראינו זה עוסק גם בעיוורים בתוך הגוף, אבל גם בנפש כפשוטו. אז על כל העיוורים, איזה עיוור נחשב המלך על הנפש של האדם? אז בספר עם הזוהר עוסק המון עם המויכין. המוח, אבל ספר יצירה תמיד זה הנקודה הפנימית, ולכן לא פלא שהלב של האדם הוא המלך. בשפה של צ'קרות, שבע צ'קרות, המלך נמצא בצ'קרה הרביעית שבדיוק באמצע, וגם אני מוריד את הפנים החיצוניים, את הידיים והרגליים, המלך, הלב באמת נמצא, באמת הלב נקרא לב שנמצא בלב הדבר. אבל כאן רואים שזה לא רק משהו פיזיולוגי של לב הוא המלך, אלא לב בנפש כמלך במלחמה, שזה המלחמה הפנימית של האדם, מלחמת היצר, בין הצד הטוב, הצד הרע, או בשפה של אלון בוטניאל, היצר טוב, יצר נוח, נכון? עכשיו גלגל בשנה, גלגל וזה... פגשנו כמה פעמים את הגלגל. קודם כל, השימוש ברעיון הגלגל זה בספר יחזקאל, שזה של חוויה של יחזקאל, שנפתח לו את העולמות העליונים, הוא רואה, מדבר על גלגל. אבל גלגל קשור גם כן לתפיסת הזמן, שהזמן הוא מעגלי. כל שנה חוזר על עצמו. ויש 12 חודשים, ויש גלגל שחוזר בעולם. ויש מחזוריות בזמן, זמן קודש, כל הזמן חוזר על עצמו. כשאני מגיע ליום כיפור, חזרתי ליום כיפור, מגיע לסוכות, חזרתי לסוכות, ויש אופי מיוחד של הזמן שכל הזמן חוזר על עצמו. זו תפיסה שהזמן הוא מעגל. בכלל יש שתי תפיסות של הזמן, תפיסת הקודש של הזמן הוא הזמן הוא מעגלי. תפיסת חול, שהזמן כל הזמן מתקדם. ואולי זה לא הזמן, אבל עסקתי הרבה בזה שבאיך שבתורה יש חיבור בין שתי התופעות האלו. יש את היה חוקר, קורא לו מרצה אליעדי, והוא דיבר על שתי התפיסות זמן, קורא לזה קוסמוס והיסטוריה. קוסמוס, רואים, זה הקפיסות הקוסמולוגיות שכל הזמן הזמן חוזר לעצמו, והיסטוריה הוא רואה שהזמן כל הזמן נע קדימה. ואני חושב שבתוך היהדות יש לנו שתי התנועות האלו. אנחנו צועדים לקראת אחרית הימים, יש משמעות להיסטוריה, אבל גם כן יש את החזרות אינסופיות כל שנה שהעולם חוזר לעצמו.
ולכן יש גלגל בשנה. הכי מסובך זה טלי בעולם. מה זה הטלי הזה? יש פירושים שהיה תפיסות שיש איזה ציר קוסמולוגי שמסביב הולך העולם, טלי וזה נראה כמו בתוך באסטרולוגיה, יש איזה דראקו אני חושב, ומה שנורא מעניין, התפיסה שיש איזה ציר קוסמולוגי שמסביב עולם, הולך מסביב איזושהי נקודה, הוא, ראיתי אצל הפסיכולוג קרל יונג, הוא מדבר שיש תבניות ארכטיפיות, שיש בנפש האדם גם תרביות לא קשרות, עולה בטבעי איזה דימויים שיש משהו, ובתוך זה הוא הביא את התפישה של דראקו, של הציר הקוזמי. ואלי איזה סיפור מתוק, יש ביישוב, יש את האחיינית של פרופסור יהודה ליבה, שמגדולי החוקרים של הזוהר הקדוש. ונורית גזית, האחיינית, היא גם אומנית, יש לה את הצירים של הישיבה, ובתוך הכניסה לישיבה במדרגות, זה צירים שלה. אז יום אחד הזמינו את פרופסור ליבס לתת הרצאה, אני נכנס ונראה שיש לה תמונה ואני רואה איזה ציר, הכל מאש, ואני אומר לה, ציירת את הטלי. היא אומר, מה? אז אני מסביר לה שהציר שהיא עשתה, בלי להתכוון לכך, זה בעצם הציר של הטלי. טוב, לא כל כך הבינה מה אני רוצה ממנה, אבל באופן לא מודע, ציור על היקום מוקף באיזה מגל של אש. אחרי זה נכנס פרופסור ליבס, מסתכל על הציור שלה, אומר, ציירת את הטלי. ולכן לפעמים יש דברים עמוקים בנפש האדם שמתבטאים גם בלי להתכוון לכך. בכל אופן, בעולם, בשנה, בנפש, כל אחד יש את הנקודה. הנקודה שכל הלך מסביב, הטלי, הגלגל והלב. משנה 4 מביא אותנו, מוזמן לקחת דף אם אתה רוצה, וגם את זה לעומת זה עשה אלוהים. טוב לעומת הרע, הרע לעומת הטוב. זו אמירה קשה של להגיד שחלק של אמונה בהשם אחד, לבין שלא רק שהטוב, אלא גם הרע, איכשהו קשור לקדוש ברוך הוא. עושה טוב ובורא רע, בלשון של ישעיהו. טוב מטוב ורע מרע. הטוב מבחין את הרע והרע מבחין את הטוב. טובה שמורה לטובים ורע שמורה לרעים. וזה לעומת זה, זה גם כן, שוב פעם, מחזיר אותנו לתבנית הזה. תבנית של ניגודים ויחסים בין הניגודים, נכון? את האש והמים, הזכות והחובה. אבל תמיד יש את האחד שמחבר בין הכל, וזה יחזור עלינו במשנהי. משנהי, שלושה. כל, בשלושה, אש, מים ורוח, שלושת אותיות אמש, כל אחד לבדו עומד. אחד מזכה, נגיד זה המים, אחד מחייב שהאש, ואחד מכריע בינתיים. ולכן המבנה הזה של השלוש, הוא למעשה, הוא המבנה של הבית דין. יש שלושה דיינים בבית דין, ולמה יש שלושה דיינים בבית דין? שזה מאפשר שתי זוויות הפוכות, והדעה השלישית, הזווית השלישית, שימסו את החיבור ואת האיזון ביניהם. אז אחד מזכה, אחד מחייב ואחד מכריע בינתיים. שבעה. גם בשלוש יש את המבנה של הפכים ונקודת החיבור. שלושה מול שלושה, שבעה, מה זה שבעה? שלושה מול שלושה, ואחד מכריע בינתיים. 12 זה כבר מסובך, בגלל זה מספר זוגי. בשלוש יש שני הפכים בנקודת החיבור. בשבע, שלוש בכל צד ואת החיבור. 12, וזה מקום שאין את היכולת ההכרעה. ולכן 12 עומדים במלחמה. ברובד של ה-12 אין לי את יכולת לחיל את הכל, לחבר בין הכל. ולכן זה מציאות של מלחמה. זה משאיר את זה, זה לעומת זה. שלושה אוהבים,
שלושה שונים, יסד אבל ומת השנאה. שלושה מחיים ושלושה ממיתים. וואו, אהבה ושנאה, חיים ומוות. עכשיו משפט הבא זה משפט הכי יפה בכל ספר יצירה, אז כל הכבוד לאלה שהחזיק מעמד עד עכשיו. שלושת אוהבים, הלב והאוזניים. מדהים. מה זה אהבה? אהבה זה הקשבה. יש את הלב ויש את האוזניים. ואפילו ציינו לי, יש את העין קנטוש, אבל הדרך שמצרים את הלב תמיד מאצבע, נכון? עושים את זה ככה. בוא תדמיין, נכון? וכל ה... מה זה? זה לוקח שתי אוזניים ולחבר אותם ביחד. אז מה זה אהבה? אהבה זה להקשיב. וזו תובנה נורא נורא עמוקה. לפעמים חושבים שלאהוב זה לתת. אז הם הולכים לאיזה דייט, ואתה רוצה לתת משהו, לרשים. אז אתה מביא כל מיני פיסות מידע. אבל האמת היא, לקבל פיסות מידע, בגוגל יש טריליוני פיסות מידע. לא צריך עוד פיסות מידע. אבל מה שגוגל לא עושה, שלא ייתן מישהו להקשיב לך, להבין שלהקשיב לאדם, את המקום הזה של ההקשבה, שזה אהבה, הנתינה הכי גדולה למישהו, הוא לא לדבר עליהם, אלא להקשיב להם. והקשבה זה, זה גם אהבה, שאם אתה מוכן להיות נוכח ולהקשיב באמת, הסימן שאתה אכפת מהאדם הזה, נכון? וזה גם אהבה שמובן שלהקשיב לאדם, שהקשבה אמיתית והמילים של אדם נכנסים לתוכך, זה יוצרת חיבור. זה מחבר ביניכם. החיבור בא לא מתוך הדיבור, בא מתוך ההקשבה. ולכן אהבה זו הקשבה. ולכן זה מבנה, זה שמע ישראל. נכון? שמע ישראל, שמע זה אוזניים. השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. נכון? רוצים לאהוב, אז להקשיב. בסדר, זה, אבל להקשיב זה באמת אומנות. אבל להקשיב זה לא להגיד אלא להקשבה זה להיות לגמרי נוכח מול האדם השני ולקבל את המילים, אז זה ממש, זה עבודה מטורפת להקשיב. אז בעזרת השם שנלמד את שמע ישראל כמו שצריך, נלמד להקשיב. זהו, אז זה, תזכח את הכל, אבל שלושת המילים, את השורה הזאת, שלושת אוהבים, הלב והאוזניים, את זה לא שוכחים. אבל החידוש כאן זה ספר שכל הזמן מדבר דיבור, נכון? ופתאום, אבל מגיעים לאהבה, בסדר, דיבור זה חשוב, אבל רוצה אהבה, הלב ואוזניים. שלושת שונאים, המרה והכבד ולשון. אז דווקא שוב פעם, לשון זה דיבור המון על לשון, לשון כדבר מאוד חיובי, הלשון הוא גם המכריע בין שני הצדדים. בכל אופן, אם אני מחפש איפה נמצא שנאה, המקום אולי שיש סכנת שנאה, זה יותר בלשון. הקשבה אין טיפת שנאה, יכול להיות שגם דיבור בלשון של האדם, אבל בהקשבה יש רק אהבה, נכון? הקשבה אמיתית זה לא יכול להיות שנאה, אין הקשבה אמיתית בשנאה. ולשון, לשון, יכול להיות שלשון בא מביא דברים טובים, אנחנו עובדים על זה. אבל לשון גם יכול להיות את ה... גם מביא את, ה... את השנאה. שלושה מחיים, שני נקבי האף והטחול. הנקבים של האף זה בוודאי, ויפח ביפיו נשמת חיים. המקום של הנשמה, הנשימה, זה בעיקר דרך האף, נכון? הפה זה לדיבור, זה אכילה, זה כבר ימאסת יותר מדי. רוצה חיים, רוצה נשימות, רוצה נשמה, זה, תשאיר את זה לאף. ושלושה ממיתים, שני הנקבים והפה. וטוב, מה הנקבים? יש גם עניין של איזה פסולת שמשתחרר מתוך האדם. הפה מכניס את הפסולת הזה. מצד אחד איזה דבר שאתה צריך לחיים, אבל אולי התהליך השלם זה לדחוף את הדבר מחוצה. בכל אופן, תמיד חוזרים אל האחד, והנה הגענו לאחד, ואל מלך נאמן, מושל בכולם, ממעון קדשו עד עדי עד, ויש את אחד שעומד על הכל. ואחד שעומד על הכל, זה עומד על הכל בעולם בשל ונפש. אל מלך נאמן, זה
זה נפש. ומעון קדשו, זה עולם, זה מרחב. עד עד יד, זה זמן. ולכן יש אחד על גבי שלושה. זהו, ספר יציאה כל הזמן מחזיר אותנו אל אחד. אחד על גבי שלושה. שלושה על גבי שבעה. שבעה על גבי 12. וכולם הדוקים זה בזה. מציאות שמתוך אחד, הכל מתפשט מתוך אחד. לגלות את אחד בכל דבר ודבר. משנה 6. משנה 6 מחזיר אותנו גם כן לתחילת הספר, למשנה ראשונה. אלוהים 22 אותיות שבהן חקק. הקיה, יודקי, הוויה, אלוקים, אלוקים. הוויה צבאות, אלוקים צבאות, כל שדי, הוויה עדנות, ועשה מהם שלושה ספרים, וברא מהם את כל עולמו, וצר בהם את כל היצור ואת כל עתיד לצור. אז שוב פעם, זה דבר שלמדנו בתחילת הספר, יש כאן 10, והטענה שלנו בתחילת הספר, שחקק זה לא השמות האלו, זה לא הסובייקט, זה לא הדמות שעושה את פעולת של המחוקק, אלא התוצר של החקיקה, אלו השמות הקדושים שבאים מתוך אותיות, מזה הספרים, בריאת העולם, וכפי שוב פעם, חזרה על הכל, על מה, על בריאת העולם. על כל יצור, ספר יצירה וכל יצור, הכל יוצא מחיבורים שונים של האותיות האלו. ועכשיו למשנה האחרונה, כשבא אברהם אבינו, עליו השלום, שוב פעם, כששומעים שספר יצירה קשור לאברהם אבינו, זה בגלל המשנה הזאת. אבל דווקא מתוך המשנה, רואים שזה לא שטענה שאברהם כתב את הספר הזה, אלא הבנה של התובנה העמוקה על האחד, אחד שבעל הספר הגיע אליו, הוא התרגש מתחושה שזה אותו התובנה הגדולה שהיה לאברהם אבינו. כשבא אברהם אבינו עליו השלום, הביט, הורה, והבין וחקר וחצב וחקק, ועלתה בידו הבריאה. ומתוך זה הוא הגיע לכוחות של יצירה, שנאמר, ואת הנפש אשר עשו בחרון. וזה כל האיסור, קשר ספר יצירה ויציאת גולם, לפי הפירוש, נפש עשו בחרון, הוא הגיע כוחות יצירה. אבל אמרתי לכם פעם, שרמי מקוצקי אומר, הסיבה שלא עוסק ביצור גולם, אומר, אני מנסה לקחת גולם ולהפוך אותו לחסיד. אז אפשר להגיד שגם הבריאה שם עשו את הנפשות, זה בסדר, יכול להיות שזה סלבה לך ליצור את הגולם מהאדמה, יכול להיות לקחת הגולם, להפוך אותו לחסיד, זה בריאה אדירה. מיד נגלה עליו אדון הכל יתברך שמו, והידי הגילוי של כוחות היצירה שהיה בו, זה הביא לידי התגלות. ושיבו בחיקו, ונשקו על ראשו, וקראו אברהם או אבי. אז אברהם, האהבה לאברהם הוא בא מתוך אברהם שהגיע לכוחות היצירה. בספר הבהיר, שהספר הבא שנלמד, כתוב אברהם בגמטריה בצלם אלוהים. בלי קונסים, זה עובד. וקראת ברית לו ולזרוע עד עולם. ויקראת ברית בינו לבין הזרו, שנאמר, ומין בשם ויחשבו לו צדקה. וקראת לו ברית בין 10 צבעות ידיו, והוא לשון. ובין 10 צבעות רגליו, והוא ברית המילה. יש ברית הלשון, שזה ברית עם הקדוש ברוך הוא בנוגע לכוחות הדיבור. ויש ברית המאור, עבר ההולדה, וזה הברית בנוגע לכוחות הולדה של האדם. איזו ברית הוא עשה בלשון? ואז לפי זה הוא לא עשה פעולה, הוא לא חתך את הלשון שלו, אבל הברית של הנאמנות וקבלת אלוהות הוא ברית שאני מחבר את כוחתי אל השם, ברית בינינו, אז תנועות החיים שלי יהיה תנועות במסגרת של הברית הזה.
מקשר 22 אותיות טוב בלשונו. הנה, זה הברית. הוא קושר את האותיות בלשון, זה הברית. וגילו לו את סודו, משכן במים, דרכן באש. והסודות של אותיות, כאן הוא חוזר ל-22 אותיות, זה המים, האש, רשן ברוח, ברן בשבעה, נגן ב-12 מזלות. וגילה את סודות של 22 אותיות, אחרי גילוי הסוד של 22 אותיות, היה לו את הכוחות של יצירה שהוא הכניס אותו לברית. אתמול הייתי בברית יצחק, וביקשו שבסוף לא, בסוף הגיע שעה איחור, לא יכול לדבר, אבל מה שרציתי לדבר הוא על המשנה הזאת, שלפעמים הפעולה של הברית עצמו יכול לראות מקום של ה... יש פן במידה של הקדוש ברוך הוא של הכנעה. ובוודאי סיפור של ברית, בטח ברית יצחק, מאוד בולט את הסיפור של ההכנעה. זה גם הקשר בין ברית של יצחק לבין עקדת יצחק, שזה ממש הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא, וגם הפעולה שאתה בא ואתה מסיר משהו לגוף, גם כן נותן כמו איזה סימן שהאדון שם על העבד או לבקר שלו. אבל לברית הזה, יחד עם הכנעה, יש משהו גם מעבר לזה. הרקום זה ברית. שיש עבד ואדון, לא הייתי אומר שהעבד עושה ברית עם אדון שלו. ולהגיד ברית, משתמע שיש איזו הדדיות כאן. וזה בדיוק מה שמשנה שכתוב כאן, שאברהם היה לו ברית. אברהם הוא צלם אלוהים. אברהם גילה יסודות היצירה. אברהם ידע להביא חיים, חיים חדשים בעולם, ומתוך הגילוי עמוק של הצלם הלוקים בתוכו, מתוך זה הוא עושה את הברית. ולכן הברית הוא גם ברית בלשון, כוחות יציר של הדיבור, וגם הברית במילה, כוחות הולדה. ולכן הברית הוא ביטוי באמת של השותפות עמוקה בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם, לבין אברהם אבינו והממשיכים שבו. הדנא לך ספר יצירה והדנא לן. וואו, זה ספר, זהו, אז עכשיו אני מאוד אולי נשלח לנועם, נשלח לכולם, כל הספר זה כמה עמודים בודדים, זה 1,800 מילים כל הסיפור. אני חושב יכול להיות משהו נורא מתוק לכל אחד, פשוט לקרוא את זה ברצף, לבדוק מה יש לי, מה נשאר לי, מה לא נשאר לי, לשנן את זה, שזה ממש נכס, את התשתית הזה של לדעת ספר יצירה. עכשיו, יש פסקה בזוהר הקדוש שממש ממשיך את המשנה שלמדנו עכשיו על אברהם אבינו. שהרקע של הקטע הוא באמת ספר יצירה, ולכן חשבתי לחלק את זה, ונספיק לעשות. כן, תודה רבה על ה... זה מתחיל בקטע מאוד מפורסם בתוך הזוהר הקדוש. אוקיי, אני אתן עוד איזה דקה לחלק. כן, אוקיי. ויאמר השם אל אברהם. זה מתחיל בקטע מאוד מפורשם של זוהר, אבל המשך פחות נוכר. לך לך. אמר רבי אלעזר, לך לך לגרמך. להתקנה גרמך. תלך לעצמך, לתקן את עצמך. לאט כנדר גדילך, תלך. שהזוהר הקדוש דורש את הכפילות של לך לך, כי לך לך, שמסע גדול, שאדם צריך להגיע לעצמו. סיפרתי לכם פעם, שימים שאפשר, זה שמעתי רב דוד זלר, אפשר להגיע להערה רק מתוך השמות של פרשת השבוע. בראשית, נוח. קודם כל תגיע לנוח, איזשהו רוגע. אחרי זה, לך לך. ואחרי שהגעת לאיזה רוגע, אתה יכול להגיע לעצמך, ואחרי זה, ויראה עליו השם. טוב. לך לך, אנת למי כמחה, בין חי ומאלו. אבל יש כאן, הלך לך זה גם תנועה פנימית, אבל גם תנועה כלפי חוץ. ולכן הקדוש ברוך אומר, תצא מלהיות בין הרשעים, בין חיים זה רשעים, ואז מילה, לך לך, דקות שברוך הוא יבלה לאברהם רוחה דחכמתה. הקדוש ברוך הוא נתן רוח
חכמה לאברהם אבינו. ואבי יודע ומצרף סתרי יישובי אלמה. הנה, זה מזכיר לנו שפה של ספר יצירה, של החכמה, יכולת צירוף, את הצדדים של העולם, והסתכל בו, ואיתקל בתקלה, והוא שוקל כל דבר עם אוזניים. גם ראינו את המאוזניים בספר יצירה, על הכף זכות, כף חובה. וידע חלן דים המן על סתרי יישובה, ויודע את המונים על צדדי יישוב. קדמת הלגו נקוד המציאתה, אבל אז הוא מגיע לנקודת האמצע, כל דבר הוא שוקל, כל דבר בודק. אבל אז הוא מגיע לנקודת האמצע של עולם. עכשיו, אם יש לי משקלות, אני תמיד יכול לשקול דברים זה ביחס לזה. אבל כשנמצא בנקודת האמצע, אין לי שום יכולת לעשות את השוות והכל, נכון? זה כמו מצפן, לא יעבוד בקוטב הצפוני והדרומי. זה רק ישתיק. אז אברהם מגיע לנקודת האמצע, תלכו בתקלה, הוא מצא לבדוק אותו, לנתח אותו, לשקול אותו. ולא אבי סלק בידי, אבל הוא לא מצליח. למה? בגלל שהוא נמצא בנקודת האמצע. כן, זה מובן, כאילו את ה... אני בא לשווה בין שני צדדים. אבל כשאני נמצא בנקודת האמצע, זה לא... אין את המשקלות, משקלות שהחכמה כל הזמן בא להבחין דברים, לשוות בין דברים. בנקודת האמצע של הכל, אתה אין את המקום של לשוות בין צד הזה לבין צד הזה. ואשכח למינדה, הוא מנסה לשכיח לדעת, חילה דיממן עלה, מה הכוח ששולט כאן? ולא יכל לדבקה, בריאותה, הוא לא מצליח לעשות את זה. עכשיו אני אדלה קצת, שיש עוד משהו שאני רוצה לעשות איתכם. נגיע לארבע שעות מלמטה, שמספר כל התהליך שאברהם, שהוא מנסה להבין מה קורה כאן. אברהם יש המון חכמה, אבל הוא לא מצליח עם החכמה שלו להבין את מה קורה כאן בנקודת האמצע. כיוון דחמה קודש בריחו, התערות הדילי. אבל הקדוש ברוך הוא ראה את ההתערות של אברהם, ותעוף את הדילי, והתשוקה שלו, מיד התגלה אליה, הוא מתגלה אליו, ואמר לי, לך לך, למינדה לך ולאתנה גבך. תלך לעצמך, לדעת את עצמך ולתקן את עצמך. מארצך, מארץ, מהו סיטרה עד ישובה דאבי מדאבק בי, וממלדך, מהו חכמה דעת משכח ותקיל. כלומר, תצא מהחכמה שלך. יש לי תחושה שיש כאן איזו תגובה לספר יצירה שמוסיף מימד נוסף. ספר יצירה זה מאוד פילוסופי. על חכמת האותיות, של הספירות. אבל כאן יש איזו מירה שלגיע לנקודת האמצע לא יעזור לך, לא את הספירות ולא את האותיות. בנקודת הקודש של האמצע, החכמה לא יעזור לך. שם מה צריך יכול להיות חסד השם של התגלות, שהקדוס ברוך הוא מתגלה. וזה מה שקורה לאברהם אבינו. ולכן כאילו איזה נספח לספר יצירה, זה... החכמה האלוקית הוא נפלא ונהדר, אבל יש איזו נקודה שאתה מגיע אליו, ושם צריכים חסד השם של התגלות. אני חושב גם התפיסת הנבואה של הרמב״ם עובד ככה. לפי הרמב״ם, הנביא הוא אדם שיש המון המון חכמה, אבל גם עם כל החכמה של הנביא, הוא עדיין צריך את המקום הזה של חסד השם של ההתגלות. עכשיו חשבתי, עם הזמן שנשאר לנו, אם נצא עוד איזה רבע שעה, וכל מה אני יכול להגיד כבר את הסוף דבר, ונועם נגמור עם הקלטת.